משפחת בנש, בסוגריים, כלבים. הנה אבא סטור הלך מפחד. האמא זוהי והבת קייסי. איזה עיניים יפות יש לי. וואי, זה ריח טוב, מעניין מה יש בפנים. וואי, מגרד לי. מגרד. מאמי, לא לגרד, יש שחקנים. מגרד, אבא, בוא תעזור לי. מגרד לי. הלך. מגרד לי. מאמי, לא לגרד. בבקשה ממך. לא לגרד. טוב, אמא. אבל בואי נשחק מחבוא ואחר אני לא אגרד, טוב? טוב. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. היא לא תמצא אותי כאן. ייי. אמא, איפה את? הנה את! 1, 2, 3, אמא. נשיקה. מסכן על המצלמה, הלך עליו. אבא, אוכל. טעים לאבא, טעים? כואבי בתחת. אמא, בואי נשחק. עזבי אותי. מגרד. אפה. מגרד. נעים לי. יש כאן עצם. טעים. אבל היא של אמא. אסור לאכול. אמא! מה את רוצה? אני יכולה לאכול לך את העצם? לא! למה? כי את העצם שלי. וואו. היא שלי! אל תאכלי.